ואיך אתה מסכם את היום הולדת? קיבלתי שי מהרבה מאוד אנשים, ממך לא. ותודה להם. תודה לכל מי ששלח לי שי וחשב. ממש מעיד על חברות אמת מה שהייתה כאן. ואני סולח, סליחה גמורה לכל מי ששכח או לא טרח להשקיע. וחזר מחול. מתנה מהלב. וחזר מחול בלי שוקולדים. דברים כאלה שקרו פה, אבל לא צריכים לחשוף אותם לציבור. אז, סולם הדבר. אוקיי, אני שותקת, בגלל שהיה לך יום הולדת, אני עוצרת את עצמי. וזאת המתנה הכי גדולה, אתה מבין? כן, בדיוק. יפה. אנחנו נשוב לכאן בשבוע הבא, ערב ליל הסדר, יום ראשון, 6-9, גם עם שני אנחנו פה לדעתי, נכון? כן. כן. אז מוזמנים כמובן להצטרף. מי שבינתיים כבר הצטרפה אלינו, זדיארה זרד, המלכה. המלכה האם. חברים! מה נשמע? היית צריכה להגיד לשי, עוד לא נגמר היום. ובכלל, שי, חוגגים יום הולדת עברי. נכון. יום הולדת העברי שלך... אז היו לה שתי הזמנויות. יום הולדת העברי שלך לדעתי בעוד יומיים. ביוד ד' לדעתי. ביוד ד'. אז מה שאומרים אצלנו שב שנייה, הכנו לך איזו הפתעה קטנה. תראו. משהו ככה מהלב, הצוות של התוכנית שלך, אתה יודע שהוא משקיע ב... לא היה לו אמון בנו, את מבינה? לא היה אמון. תראו, אני לא מאמין. להיות למען תיוגה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, שי. יום הולדת 27. פרה עליכם, מרגש מאוד. מה שנקרא, התנסות בכתב, בבקשה. מרגש מלכת. זה נבו צברי, איפה נבו? לוחם מעולל שלנו, היה במילואים, תחקירן שלנו. זה אורן שטרנברג, האדם שאחראי על אחת המתיחות הגדולות שהיו פה בטלוויזיה הישראלית. תודה, תודה לכם, אוהבים אותך. אוהב אותך, תודה, תודה, תודה. ההוגה הזאת נשארת איתי. איתי. מי שמחפה לחלוקה, שיצפה. יפה מאוד. תודה, חבר'ה. תודה. מזל טוב, מזל טוב. מזל טוב שהיה יקר. תודה, יקירתי. תמשיך להביא אור לעולם הזה. תודה. אמן, תודה.